שלנו בשנים האחרונות. זאת אומרת, אני מכיר אותם לפני כן, היו יותר, קצת יותר מסוגרים, פחות ליברליים במחשבה שלהם, הייתי אומר אפילו מתנגדו שנשים ילכו לקארג', זאת אומרת, יהודים די שמרנים. והילדים גדלו, והבנות הולכות לקארג', ומחלק בעלי הכל וכל מיני דברים. הם משתנים. אבל דבר אחד ברור להם. הלכה היא הקובעת. זאת אומרת, זה כבר כל כך השתרש בהם, מפני שהם מאמינים בהלכה. וזה לא יכול להיעשות בלי לימוד יסודי של יסודות היהדות והמסירה איש מפי שלנו של רבינו. דבר שלישי, כן. הרב הביא את הדוגמה של המדינה שיש 40 נשמה, מה קורה בקהילות קטנות? מה זה 40? לא הבנתי מה זה 40. הרב עשה את הרשימה של הקבילות שאסור ויש רבנים אחרים שהתירו, אז אין נכנס... יש רב מקום, יש, כן, זה לא, גם אשכנזים עושים. זה כדוגמה, מה קורה בקהילות קטנות? קשה הרב יש לו דרך. פתאום מגיע עוד רב אחר, שמתחיל להקל. ואז יש, או שהולכים להגיד, הרב ההוא לא טוב, או שגזעני הדרך שלי, אז אתה לא טוב. דוגמה, אנחנו לא מעלים נישואים לגויות לתורה. פתאום מגיע רב של חב"ד, עם זקן יותר ארוך, ועם כרס יותר רחבה, ועם כובע יותר יפה, והוא אומר, עלה בכבוד. אז אתה עכשיו יותר דתי ממנו? שאלה גדולה שם. מה דרך ההתנהגות וההתנהלות? כסף. זה לא מונוטון מתקדם. זה כסף. לא, סליחה רב אטיאס, אני רוצה לשמוע את התשובה מהרב. שאלה גדולה שאלת, אני, אין תשובה אחידה לכל אחד, באמת זו בעיה גדולה מאוד. תלוי באיזה שלב אותו ליצן נכנס. אני יודע שיש מקומות באירופה שנהרסו. הרבנות המקומית נחלשה מאוד בגלל אותה תקבורת כביכול שהגיעה למקום. אני יודע שיש מקומות שהרבנים המקומיים נלחמו בכדי שלא ייכנסו אותם טיפוסים. עכשיו יש כאן תלוי בנתונים, זאת אומרת, יש כמה דרכים לפעול בזה. איך שאותו רב מגיע לעיר, אתה נפגש איתו. הוא אומר, אני מוכן לעזור לך, כל מה שאפשר לעזור, אתם עשינו מכתידים על א', ב', ג'. עכשיו, תולים במי נפלת, כל שיהיה אדם שהוא... זה שלא מעניין. זהו. אז אני אומר שוב, תולים כל מה... תראה, למנוע מלחמה זה הדבר הכי חשוב. כי הנופלים והחללים יהיו האנשים, לא הרבנים. הרבנים ימשיכו להיות רבנים, החללים יהיו עם שני הצדדים, זו הבעיה, זה אין ספק. זה צריך למנוע מלחמה. השאלה מה עושים? ברגע שאדם מסביר את עצמו, יש יהודים גם בכלל, שיש מקומות שגם רב וכומר הולכים חופה היום. לא? כן. זה לא קצת. זה לא קצת. זה באמת מהמקרה. כן. אני קיבלתי הצעה, שניים, לא אחת. רשמי, לבוא לזה. הוא גם בא אמר, אני קונה תאית חדשה לפה. כן, נכון. הרב, הכומר כאן אתה להתחדיש. הרב של הכלה. כן. זאת אומרת, אתה יכול, הכל בהסברה, ולהסביר פשוט. אני... היה לי מקרה כזאת אותם. זה מה שאני מה אני אמרתי ליהודים, לאבא ולאמא של הכלה? תתעתק את החלק שלי, ואני אעשה מבלי שההוא יהיה לו חייב. ותחלקו את הזמן. לא, דיברתי על השם משהו אחר. אצלך הגיע מישהו. מה אתה מדבר? והרב קצין אמר לי, אני מכיר את היהודי הזה. אמרתי לו שלא. ושם הרב פטנסקי בביאור. ושם הרב שומע את הצעה, כי צרח. הוא אמר להגיד לרב, שיעיף אותו. מה היה? איזה חבנית שלי, ישן מה? שיעיף אותו. נכון, יש הרב קצין, ישן הרב פטנסקי. עוד סיפור מעניין. עם הרב קוטל ביטון, הגיע אחד חתנים בשכונה שאני גר שם, בקרואטיה. הגיע איזה מישהו, הוא התחיל להידבר, שמעתי, דיבר על הרב קוטל גדול, ומי אתה בכלל? אתה יודע מי הוא? מה הוא למד? איזה תלמיד חכם הוא? בגלל שלא מהמפלגה שלך, הוא לא שווה כלום. מיד נזהרתי אותו. נסע לשם חזרה לקרואטיה, היה שבת אצלך, הוא נסע לקרואטיה, דבר ראשון שעשה ישב לפני הרב, אמרתי לו, תשב כתלמיד לפני הרב. זה הרב שם. ברטיני. כן. מאותו רגע, הם חברים מצוינים, הנה, מכיר אותם. חברים טובים, איבן זה הרב, זה אמרה, זה היה הרב, אותה זאת אומרת, כמה שעה פה לזאת. בעיניו היה מודל, היום הוא למד, הרב זמן, שיש בעל הבית, יש מישהו לדבר, אני חושב
אפשר לתקן, כמו שהרב אמר, לעשות בשלום, הרב הסכים. אני אומר, תלוי בנתונים במקום. כל מקום זה... המשיכו אותי. אז אני החלטתי, הסיכום שלי, אם אתם רוצים שאני אערוך את התופעה, לחלק את זה לשני חלקים, לשני זמנים, לשני אובייקטים. הנושא הדתי הראשון, אני אסלק, יבוא לך מה שרוצה. מה היה בדיוק? מה הסיפור האלה? לא הבנתי. אני ערכתי את החופה. עשו שניהם? ומי השני? כן, הם רצו ביד... כומר. למה כומר הם שניהם יהודים? לא, לא, לא יהודים שניהם. אז איזה חופה עשית? אז איזה חופה עשית? חכה. הבחור הוא נוצרי. גר, גר? לא, לא גר. אז איזה חופה כבודו עשה? זהו. עכשיו, הנשים האלה... לא הבנתי. הייתה קשיב יותר מדי, רק שמה, באו אליי יהודים, זוג של יהודים, האימא והאבא ביחד, אדוני הרב, אנחנו עושים את היהודים, אבל מה, יש לנו גם כומר שהוא עושה את הצד הנוצרי. מי זה הנוצרי? זה החתן. אמרתי, אני לא מעניין אותי עכשיו, אם זה יהודי, אם זה גר, אם זה... אבל אני רוצה, אני מרחם עליכם שאתם מתחננים אליפייר, נכון? אני אעשה את הצד היהודי ואני אסתלק את הצד. אבל אתה גוי, מה הצד יהודי? מה אתה עושה? אתה לא גוי, לא? זה מגוחך לעשות את זה, זה נכון מאוד, אבל על מנת לספק את הרצון של האבא והאמא שהם ניצולי שואה והתחננו והכל, השתלתי לי, אז אלה אותי. טוב, זה כבודו עשה בעצמו, לגרמנו דעבר. בבקשה. אני לא הייתי עושה את זה. אני ברחתי בזה. זה אפילו לא לגרמנו, גרמנו. אני מציע שנתמקד בשיחה של הרב אלוף, כי הזמן קצר והיריעה... כן, אז עכשיו שוב אני אומר, השאלה היא מצוינת, אבל תלוי בנתונים במקום בזמן. במידה, ואתה מתמודד עם אדם שהוא אגרסיבי, וארוגנטי, וגאה, ו... ואי אפשר לעבוד איתו, אז באותם נתונים מסביר לציבור שלך שיש היום תופעות של אנשים שהם רבנים ונקראים רבנים והם כמו רבנים ועושים דברים הרבה יותר גרועים מלהעלות אדם שנשוי לגויה. עושים הרבה יותר גרוע מזה. מה שהוא עושה, הוא עושה, בסדר. אנחנו לא נשנה כי הוא זה. פשוט. צריך להבין ש... אטרה ואטרה, במקום מקום. יש מקומות שמוצאים אותם מהקהילה, ויש מקומות שעושים להם מאוד בצורה ולפרק כל מקום, וזה בעיה. הבעיה הקשה היא כאשר יש באותו מקום ניגוד של דברים שכמה מטורף, חורבן גם לזה וגם לזה. אפשר להחריב את השאלה. בהונקוק אני הוזמנתי ל... ברית מילה, ברית מילה לזוג יהודי כמו שאתה רואה, אבל מה, הייתה רבנית רפורמית, היא אמרה, אני רוצה לברך את זה, צריך להמול אותה? אתה פוחד לי לדבר בצחוק, אני מבקש לכם, זה נתון שהיה לי, אז אני באתי ואמרתי, את רוצה לברך את הברכות של ברית מילה אחרי זה, אני אבצע את המילה, אני אעשה את הכל מה שצריך לעשות, אני אעזוב את המקום, תעשי מה שאת רוצה עם הקהילה, וכך זה היה. הוא לא תמיד עושה חצי ובורח. לא, מה אני אעשה? לא, זה כבר לא שאלה, זה תברך כבר, זה שטויות. בדיוק. לא, לא, אני לא רוצה שתברך. ברור, אבל כבודו יצא, זה יברך. משהו קטן, איך השם של כבודו עכשיו? בסוף. הרב אביב. הרב מרגלית, באמת, מה ששאלת זה באמת חבל השאלה מאוד מצוינת של רב פיקול, של הרב פיקול, כי באמת כיוון שזה אטרה ואטרה, אז זה לא רק רב שמגיע ופתאום אומר משהו אחר, מספיק שיהודי מהקהילה פתאום נוסע לקהילה אחרת, ורואה ששם זה שונה, ואז פתאום חוזר לקהילה ואומר מה זה, למה פה אתם עושים לנו ככה, שם יש רב צדיק, אז מה אתה יותר צדיק ממנו, למה שם מותר לו לעלות התורה,
זה יכול להיות שהוא נוסע ואפילו הרב שם לא יודע שהוא נשוי לגויה. זה לא כל הדברים. אבל יש לי גם עוד הסרט. זה לא כל הדברים, זה באותו מקום או זה בכלל אחרת. השאלה הזאת ששאלת היא שאלה שאני מכיר אותה טוב וטוב ושחשבתי עליה באמת המון המון, כי גם יש לנו את זה באזורים שלנו הרבה מאוד בהרבה מצבים. איפה זה האזורים? סלוניק. סלוניק והבלקן. התשובה שאני הגעתי לעצמי, אחרי הרבה הרבה מחשבה עם עצמי, מה הדרך הכי נכונה זה פשוט לא להתמקד באף אחד אחר אף פעם. לדעת מה אני חושב שזה הדבר הכי נכון, להחליט שזה מה שאני מנחה לכולם, ואפילו אדם יבוא מולי יגידי, אדם אחר עושה משהו, אני אגיד לו, תשמע, יכול להיות הרבה אנשים אחרים שעושים המון המון דברים. זה מה שאני אומר, אבל יותר מזה, בתקיפות, שזה מה שצריך להיות. עם המון אהבה, עם המון אהבה. נכון, אבל פה אני מודיע לו, זה לא משנה בכלל מי שאמר אחר, ואני אפילו לא מתכוון להגיד. אף פעם לא אישי. ואני גם לא מתכוון להגיד על דבר רע אם אני לא מסכים איתו. אבל פה זה צריך להיות ככה. שכולם יקחו. תשמע, אני אספר לך סיפור שזה הדבר הרבה יותר גרוע. אני אספר לך סיפור שאני אתו. תראה, שאלה הרבה יותר פשוטה, יותר גרועה, כי יהודי שנשאו לגויה, עוד איזשהו שם מספיק יהודים שהזדהו עם הרב. אבל שיש לך יהודי שהוא כהן חלל, כי הוא כהן שנשא גיורת. הילדים חללים. כן, בסדר, זה שהוא גיורת. הוא כהן פסול. הוא כהן. אין שום בעיה איתו. ברגע שהוא מגרש את הגיורת, הוא חוזר לכהונתו. אין שום בעיה איתו, רק כל הזמן שהוא נשאו אליה זה שוחר ארוך, כן? מנדים אותם היום. זה פשוט. היהודי הזה הגיע ממצרים, המשפחה, האמא היקרה, האחים גרים בניו יורק, הוא גדל בניו יורק, הלך לבית ספר לרפואה, נהיה רופא מצליח מאוד, מנתח עיניים מספר אחד באמריקה, הוא גר בלוס אנג'לס, והוא מגיע לימים נוראים, חוזר לשורשים שלו, אל הקהילה המצרית, ששם הוא מתרפק על הניגונים הנפלאים של מצרים, שהם ניגונים בני אולי אלף וכמה שנים, הוא מרגיש שייך לקהילה חשובה, והוא יהודי מצליח, אז הוא קונה את הכהן, ומחכים לו שיגיע, והגבאים משחקים להעלות את המחיר כדי שהוא יקנה בכל מחיר, יהודי חביב, והוא נשוי לגיורת איטלקיה, ואני לא יודע בדיוק איך התגיירה, התגיירה על ידי בית דין של משה רבנו, זה לא משנה, גמרנו, פה אסור לו. השאלה מי השיא אותו? השיא אותו מהאנשים שאתה הזכרת מקודם בלוס אנג'לס, הם נמצאים בכל מקום. עכשיו אגיד לכם מה היה, הסיפור איתי, אני רב חדש בניו יורק, בן 25, אני לא מכיר בדיוק מה שקורה. מישהו בא בשנה, לא הראשונה, השנייה. עמד לך באוזן, אתה רואה. לחשתי באוזן שהוא נשוי לגיורת. הוא עולה עושה ברכת כהנים ועולה כהן. תגיד, מה אני עושה? אני רק לא מתחיל, חביבי, אני רוצה להצליח, רוצה להיות נאהב על ידי הציבור, אני לא יכול לעשות צעד כל כך קיצוני. מה הולכים לעשות? אמרתי, נו, כי השם מנסה השם אתכם, אני חייב להיות פה רציני. קודם כל, בירתי את העובדות לאשורן, כמובן. שזה נודע לי מגן של אמרתי לו, שמעון, אתה לא יכול לעלות בברכת כהנים ואתה לא יכול לעלות כהן. אתה יודע למה. כמובן, הוא לא עלה, הוא יצא החוצה, אבל אחרי ראש השנה הזה, כמובן, המשפחה, שהם דתיים, מבינים אותי ואוהבים אותי, כעסו עליי. קיבלתי מכתב מאח של יהודה, שהוא גם, מאז הוא לא הגיע בכלל לקהילה שלנו, הוא ניתק כל מגע, אותו האח, כתב מכתב איום ונורא, שאני לא זזתי כי הוא זה. תראה, זה קשה לקבל, כי לא מדובר פה ביהודי נשוי לגויה, מה אתה רוצה, הגיור? זה לא היה קל, קצת יש ימים מתוחים, אבל זה עבר. יש לו גיורת קטנה, לא? מה? גיורת קטנה או גיורת רגילה? אני לא, מעולם לא בדקתי את הגיור, כי אפילו אם זה הגיור הכי טוב בעולם, זה לא משנה. שוחר ערוך הגיור שהיה בזמנו, זה היה הגיור של הבית דין שלו. הגיור הזה בסדר, הגיור הזה בסדר. לא נוגע, לא נוגע. אני מזמיתי לך כבר השאלה הזאת. כן, אני אומר, אבל זה לא נישואים. אמרתי מהרבנים ש... לא, זה נישואים, זה תופס, יש עוד איש גמורה. בטח. ודאי, איסורי לבין, זה תופס. אני לא יודעים פסולים, זה רק כהנים. מה אתה מוציא המצאות? גם השהידים פסולים. אולי יש שני יהודים טובים שלא ידעו שהיא גיורת, זה לא אי אפשר לדעת. בוא נאמר שהגיורים, יש את גמורה והכל, אבל הוא, הילדים חללים, והוא נשוי לגיורת, שזה אסור מדרבנן, אני כבר. גם פסול. כן, זה מדרבנן גם, לא משנה. אבל אני יכול לסתם את זה. דרבנן, גיורת זה מדרבנן. זה איזו שמת, שמי, זה אומר שסתם והגויים, הם לא נזהרים עם הילדות שלהם. לא, אם זה רבנן, גיורת פחות מבת שלוש, אם זה בת פחות שלוש שנים ביום אחד,
אז פטורי החוזים, אבל אם אחר כך ביאתה ביאה, והיא נעשית זונה מדאורייתא, שמי נבעלה לקרוב לה. זה ככה דין. זה חשש דאורייתא. דרבנן, כמו חלוצה. גיורת כדור זה לא, זה חשש זונה. גם מה שכתוב בהזכר, וגם מזה הרכוענים, שהם צריכים להתחתן גם לרבנן. כן, אז יש לזה אסמכתה, למדו משם, אבל זה לא אפשר. פשטו זה באמת דרבנן. כמו שבה, סתם, יש חזקה שגויים לא נזהרים ביחסים בתוך המשפחה, ושמה נבעלה לאדם שהוא קרוב לה, ואז היא נעשה. ואיך הרב התמודד עם הלחץ מהגבאים שהפסידו? לא, לא, הגבאים היו איתי. אתה קודם כל שמסביר לגבאים... רק יהודה לא היה. מה? רק יהודה לא היה. האח יהודה והאח השני, כן. עכשיו, היה סיפור. היה להם ספר תורה מוכן להתערב בבית הכנסת, הם החליטו שנוחים את זה לשערי ציון, אני חייב לספר לכם את הסיפור. הם לקחו אותו לשערי ציון, וזה הסיפור שהיה, הפסדתי כביכול את המשפחה הזאת. עוברים, ואני השאלתי כמובן בלי טיפה של כעס על המשפחה. זאת אומרת, הבנתי אותה, אבל המשכתי להיות, אני מצטער, מאוד כואב לי. אבל זה שולחן ערוכים, שולחן ערוך, אני לא יכול לשאול. עברו שנתיים שלוש, הבחור הזה, האח הקטן, הוא גם רופא עיניים, מצליח מאוד היום בניו יורק, מכיר עם בחורה מהקהילה שלי, בת כהן, והוא כהן, והוא רוצה להיפגש איתי, נתן לי מתכוון. וחיתנתי אותו, אני סירת את הקידושים, ופתאום התחילו להבין שאני צודק. מה אליהם בלה? בגלל שאתה נשאר קשה כמו צור, בלי שום, לפתח שום שנאה ושום מתה, אפילו שהם כועסים, אני מבין אתכם, אני לא יכול, זה התפקיד שלי. יש בתפקיד שלי צדדים שהם לא נעימים, אני מבין את זה. יש צדדים בתפקיד שלי שאתם מבינים, אבל שלא נוגע אליכם, אתם לא, שזה נוגע אליכם, אתם לא מבינים. אם יבוא מחר יהודי שנשוי לגויה ורוצה להיקבר בבית קברות, אתם, אם אני אגיד לא, אתם תעמדו לצידי. אבל זה מאוד לא נעים במשפחה, אבל אתם תעמדו לצידי. אז היום זה קצת שונה ואתם לא לצידי. אני מבין אתכם, אבל זה התפקיד האכזרי שיש לי, מה אני יכול לעשות? לא מבינים, לא אומרים שלום. בקיצור, היהודי הזה התקרב אליי, חזר אליי, האח הקטן. היום הוא אחד התלמידים הכי טובים שלי, והוא גם נותן שיעורים במשניות. הוא כבר הגיע לדרגה כזו, הוא רופא מנתח הכי טובים למנתחי העיניים בניו יורק היום. הוא עושה 4,000 ניתוחים קטרקט בשנה. ואותו יהודי ששם בלוס אנג'לס, לצערי הרב, הוא נפטר בכיסוי ימים ושנים. ואני הוזמנתי ללוויה. זה האחים שנשאו, הביאו אותו לניו יורק. האיטלקיה ירשה אותו, והאימא מקללת היום שנתנה שהיא שתקה. והיה לוויה, ואני הודעתי למשפחה באותו יום, אתם מבינים? שאני לא יכול להספיד אותו. תספידו, אני יושב, אני אכבד אתכם. אני לא אעשה פה הצגות עכשיו לבייש את ה... הוא נפטר, גמרנו, די, תהיה מיטתו כפלתו. אבל אני לא מספיד, אני אספיד לשבעה בבית, אני אדבר דברי תורה. אבל היום אני לא מדבר. אין לי מה לדבר, לא הכרתי אותו, פגעתי בו, אני לא מרגיש נוח לנאום נאומים. אני אשב איתכם, מכבד אתכם, יצא איתכם, וזה, זה הכל נגמר. נגמר. היום המשפחה הכי תומכת שלי, והם קנו ספר תורה חדש, והכניסו אותו גם לבית כנסת שלנו. זה שאתה נשמעי, אבל אני מביא דוגמה, אין מה לעשות, זה לא רק אתם מתמודדים עם זה, זה כל רע, ויש לי סיפורים פה עד מחר בבוקר, לא באתי פה לספר סיפורים. אם אשכנזים אשר תופעת זה? מה אני אגיד לך, אין לי תשובה לכל דבר. עכשיו, בוא נאמר ככה. יש התחלות ויש אמצע ויש סוף. אם ההתחלה היא, שאתה מתחיל קודם כל עם הדברים הקטנים, עם הדברים הפשוטים, כל רב שיש מסביבו קשר לילדים, אני לא רוצה להגזים, אבל אם אפשר היה, כי אתם בקהילות קטנות, אני לא יודע אם זה אפשרי, לערוך ביקורי בית, ודוד, מה דעתך על זה? לעשות קריאת שמע על המיטה עם ילד או עם ילדה. זה אפשרי. אין להם, אבל אין להם אף אחד. קריאת שמע, אפילו תושב אותו לחד, לפני שאני רוצה, בואו נגיד קריאת שמע ביחד. צריך לעבוד. ברגע שהילדים מסביבך, אתה חוצר קבוצה של אנשים עם עמה יותר גבוהה, אתה מטפל בדברים היסודיים, בדברים שאנחנו עושים, למה אנחנו עושים, אחר כך מה דברים אחרים. להפסיק עם הפילוסופיה הקלושה הזאת, דברים שאנחנו עושים. אני מניח תפילים כל יום, מה יש בתפילים? מה המטרה של התפילין? שהיום נוכל לעשות ביזנס טוב? או פשוט, כמו שהרמב״ם אומר, לזכור את יחוד השם ליציאת מצרים? מה זה יציאת מצרים? למה צריך לזכור? מה העניין של השליטה של הקדוש ברוך הוא על הטבע? כן, השאלה הממשלה ולעקוב, אבל אם אנחנו עושים כרצונו. כל הדברים האלו של יחוד כל המעשים אל הבורא. פשוט לדבר יהדות צרופה, אבל פשוטה.
הנפאים יש אומנים שבורחים מאותה יהדות צופה כי היא כואבת, כי מרגישים שהיא לא נכנסת, מרגישים שהיא לא מתקבלת, אבל זה לא נכון. הדברים הכי פשוטים הם מתקבלים הכי יפה. פשוט איך שזה נשמע, פשוט. ולבנות מהמקום היסודי הזה ולבנות הלאה. אז כשאדם מתמודד אחרי 5 או 6 או 7 שנים עם בעיות, יש לך כבר את היסוד בקהילה, יש לך כבר את ה... וכל עוד שהרב נזהר כמובן, ידוע לכם, לא נעלם מכם, מה שהרמב״ם כותב, שמסכת אבות נקבעה בפרק בסדר נזיקין, זה מוסר הדיינים. כשהרב חס ושלום, אם הוא לא הולך ביושר, אם עליו יש כל מיני רינונים של כסף, דברים כאלו, אז הכל מתפרק, כל הקהילה מתפרקת, כבר אין מוסר ואין יושר ואין... ברגע שלב הוא מייצג את התוהר של המידות, את הישרות, אז כל הזמן מתחברים באיזו נקודה, שהוא נאהב, הוא נהפך לאהוב הרבריות. אסור לעמוד מתוך חוסר ביטחון, צריך לעמוד מול קהל עם ביטחון שאתה, כל עוד שאתה יודע שאתה עושה את הדברים הנכונים ואתה משתדל את המקסימום, זה הנוסחה להצלחה. מה, מתנגדים? תמיד יש, וכל הרבים מתנגדים. זה לא מה שאתה תהיה עכשיו אהוב הקהל, אבל תצליח. אם מדובר במשפחות נישואי תערובת, הילדים שהם ילדים של נישואי תערובת. תלוי אם הם יהודים או לא. לא, האמא גויה, ברור, בוודאי. אמא גויה. זה כבר עובד אחר. פה זה צריך שיחה בפני עצמה. מה עושים היום? הידוע שהרבני מצרים מאוד הקלו בגיורים של אנשים שכבר היו נשואים. לא נעלה מכם מה שכתב אגב. כן, אבל זה בנוי, הנהר, נהר מצרים מתמודד עם זה בצורה די גדולה. זה לא שבקהילות שלנו, אצלנו בכלל לא מקבלים גרים, כן? יש תקנה שלא מקבלים גרים בכלל. אבל בקהילות שמקבלים גרים, צריך לעשות את המקסימום לגייר אותו. כן, אז לא צריך עכשיו לגייר, את הילד או את האימא? את מי שצריך לגייר, אם זה האימא והילד, זה האימא והילד. זה שואל עכשיו שהאימא לא רוצה להיות צד בתהליך. אז מה, אתה הולך לגדל גוי שהוא חושב שהוא יהודי? אין מה לעשות. זו השאלה, אני לא שואל. אי אפשר, צריכים לתחום תחומים. אתה לא יכול לגדל גוי שהוא יהודי. לא היית מקרב את הילד הזה. שאלתי, היית מקרב? היית מקרב עם זה? לא חצי, כמעט. אני הייתי באיטליה, דיברתי עם הרב הראשי. חצי באיטליה זה ככה. כן, כן. לא עשיתם. ואתה יודע שהרב הראשי הוא שינה את כל הגישה. והיה לו התנגדות גדולה, אבל הוא... זה הפסיק את זה, נכון. הוא הפסיק את זה, הוא מצליח עם זה. מה הוא הפסיק? הפסיק עם המשחקים האלו, מה? זה האימא. אני רואה קטן, זה האימא. אני רואה קטן, זה האימא. הוא הפסיק את זה. הרב טוואף היה כן בזה מאוד. מה, לגייר את הילד? הרב טוואף הוא מהאולד טיימרס של בואו. אני, סליחה, כל הכבוד, אתם נכנסתם לנקודות אחרים, שלא זו הייתה השאלה שלי, ולא רציתי לשאול על זה. אני לא מדבר כאן על הגיורים, אני דיברתי על נושא הזה של לעבוד, להתחיל לעבוד עם ילדים, זה בוודאי שזה הסיסמה. אם הוא גוי גמור, מה ש... זו הסיסמה הכי טובה, וזה גם כן... מילה בתור פרקי אבות, מי שמלמד את קדאי כמו כדיו על שומה על נייר בשוח, בסדר. השאלה היא, אנחנו אומרים לרחל בתך הקטנה, אנחנו נבדוק שיש משפחות שהן נשאו את הרובת, יש להן ילדים, והאימא לא בתהליך בכלל. איך הם הגיעו אליך? הם רק יהיו לך, מה זה? האבא כן, האימא לא. זאת אומרת, האבא הוא בא לבית כנסת. הוא לא בא איתם את הקהילה, הוא שום בקהילה, הוא רוצה שהבן שלו ימשיך, יהיה לו תעודה שהוא יהיה. אז הוא לא יהודי. אני יודע שהוא לא, אני לא שאלתי את זה, אני שואל עכשיו לגבי הצורת עבודה, הקירוב לילד. היום הוא לא יהודי, אני יודע, בגיל 18 אולי יהיה יהודי, לא יודע מתי. היום הוא לא יהודי. הוא משוכנע שבגיל בר מצווה הוא יהיה יהודי, אוטומטי. בגלל שבר מצווה יש... להתפס, זה הופך אותך ליהודי גם אם אתה לא רוצה. אתה באת לשאול אותי שאול כאילו, זה לא הלכה. ברור שאני שואל לגבי הדעה, צורת העבודה. תלוי במי מדובר. אם אתה רואה שבמשפחה הזו יש נטייה, אני כנראה לא מספק את התשובה. לא, זו תשובה שאני... מה זאת אומרת, אם הוא לא יהודי, אסור לך להם, מה יש לעשות איתו? אם אדם במוצהר הוא גוי, והאימא גויה. ויש משהו שאמר לו שבגיל 13 יש משהו שאמר לו אם תקפוץ מהגנה אתה תהפך לחתול, מה זה שייך?
זה לא מציאותי, זה לא שייך. דרב צריך לתחום תחומים, אין מה לעשות. אבל אם הם בתהליך אפילו כלשהו של התקרבות, כדאי לקרב אליהם לסוף. היה אצל הקהילה של כבודו, אחרי שעזבת, היה אחד שרצו לגייר את הבן, מתקרב הבר מצווה שלו. כן, נו. אז רצו לגייר את הבן, שום רב לא הסכים, אז הבן האמת, בא לארץ, עשה בר מצווה בתור גוי, כל משפחת באו. מה פותק? מה פותק? רק רגע, רק רגע, זה לא... הוא בא בתור גוי והוא גוי. ועשו בר מצווה בתור גוי. אחר כך לקח את הבן שלו ואשתו לאמריקה, גייר את הבן. איפה גייר אותו? איזה בית דין אורתודוקסי. לא, איזה מה, קונסרבטיבי? לא, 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 אורתודוקסי. אורתודוקסי, כן. אורתודוקסי של... שיש. חמורים מאוד, זה יותר חמורים. כן, כן, כן. גיור אורתודוקסי, מה זה גיור אורתודוקסי? לוקחים מישהו מהרחוב, בשלוש דקות הוא יהודי. אני אומר את העובדה, אתה רוצה לפרט? כן, אני שואל, אני לא מבין. זה רבנים ששומרי שבת, דדדדדדדדד, אבל יש להם... וגם שומרי מעטפות. אני, שהייתי בפיליפין, 12 שנה, שני גופים שאני דחיתי כל הזמן. גיורים. בטח, אני לא מגייר. אתה רוצה להתגייר? לך לישראל. חפש לך, יש שם עוד מוסדות שהם מלמדים. רגע, זה לא... תבוא לאיטליה, תבוא לאיטליה. רגע, רגע, אני לא מחפש הקלות. לך לארץ ישראל. אתה קל בשבילה להגיד את זה? לא למדתי, תבוא, הזמנת אותך. לא, לא. אני לא הזמנתי את הפתעה. אני אמרתי לו, לך לארץ ישראל. יש שם מוסדות שהם מלמדים איך להתגייר. קודם כל שלוש שנים ללמוד, פעם כך להתגייר. זה הדבר, לא, הרגע, זה גוף כך. הגוף השני זה חב"ד. מרכז חב"ד קיבל הוראה. היום הם קיבלו... איפה שיש הרב עתיר שלמה. סליחה, איפה שיש הרב עתיר שלמה וכעת הרב, אל תיכנסו לשם. ככה זה היה במשך שבת רגע. אני עזבתי נכנס שם עכשיו, חב"ד, יש שם. בן חרושת. סיסו ושמחו. עובדות שאני לא מכיר בהן, אני לא יכול להביע דעה. השאלה שלך היא מסוימת, אבל זה צריך שופט, אשר בימים מהם. שמעתי שם הרב ישיר כבר. זה בוודאי ש... זה היגיון פשוט. הרב, אני שמעתי שם... אין מה לעשות. למה אני אומר שזה משום שזה השוני הגדול בין ארצות הברית לבין אירופה היום? כי זה, אתם מדברים על קהילה מצרית, ואפילו אם אתם אינכם סגורים, עדיין הקהילה שלכם שולחת אליו. והבעיה הגדולה ביותר של יהדות אירופה בקהילות הקטנות היום זו זאת. כן, אני יודע. מותר לומר משהו, אמר הרב אלישיב בדיוק על השאלה הזאת? כן. הרב אלישיב דווקא טען שמצווה גדולה לקרב אנשים שהם, שרק האבא הוא יהודי, כן. בשביל זכותו שאולי יום אחד הוא יתגייר מעצמו. אם מה? לא, בלי שום אם, היא נשארת גויה, עושה כל כך ועשו... אפשר לבאר את התשובה הזאת, אבל לא חשוב. הוא אמר שמצווה גדולה לקרב את האנשים. תשמע, אם אתה עובד אחד מול אחד ואתה לא רב קהילה, התשובה היא, אני יכול לקבל אותה. אבל כשאתה רב קהילה, כשאתה עומד על המשמר, ואתה צריך לייצר גבולות... לא להגיד שיהודי, לא... אני אומר, אני רואה אותו ברחוב. איך היה חסילו לו? להגיד לו, אני מתייחס לך לו. בדיוק! לא על זה אני דיברתי, אני דיברתי דבר אחר, אני דיברתי... דיברתי על ביקורי בית, דיברתי, בדיוק, אין בזה שום שאלה. אסור להתחוק. ברור שכן. אחד ירגיש... אם הוא יבוא אליי באמצע הלילה בעיה, אני אקצה, ארוץ לעבור, אין שאלה בזה, לאיפה דבלים? זה לא מדובר על... אני עכשיו על הנהגה בתוך הקהילה, זה דיברנו. שאלה אחרת לגמרי. כן, נכון. טוב, רבותיי, אני חושב שאני סיימתי. יש לך דבר כמה דקות אמור, שאנשים... כן, אני צריך לדבר שכבודו, דבר אחד שמאוד חשוב כאן, אני חושב שכבודו, כבודו הסביר בתור דוגמה, נתן הטעם, נתן התקנה. אני רוצה שכבודו, אם אני יכול בכמה מילים לבאר את זה, כי זה אחד הדברים שאני ראיתי שרוב הרבנים, גם כשהם כבר יודעים את התשובה, הם מסתבכים בזה כדי להעביר את זה הלאה. כן, נפתח את זה. זה משהו שזה נוגע לרוב גזירות הרבנן. שוב, שוב אני מסביר. צריך ללמוד את היסודות שאין השתלשלות ההלכה. מהי סמכות ההלכה לדורותיה? זאת אומרת, אתה נכנס מהסמכות האבסולוטית של הסמכות של משה רבנו. מה הייתה הסמכות שלו? שאף נביא, לא לפניו ולא לאחריו, לא יכול לעמוד ולומר, כה אמר השם, תעשה מצווה פלונית. אין דבר כזה. היחיד שהוריד הוראות לעשות או לא לעשות בכל הדור הזה, משה רבנו.
נביא לא יכול לחדש דבר מעטה, נביא יכול לשאול עוד של מלחמה או רעת שעה, זה נראה ארבע מידועים בהקדמתו למשנה, זה מידועים מפורסמים. ברגע שאתה עכשיו הולך הלאה, סנהדרין, חכמי המשנה, תקנות חכמי הגמרא, מה שהרמב"ם כותב בהקדמה למשנה תורה, הדברים היסודיים, אין שום דבר שמחייב את כלל ישראל רק הוראות התלמוד, אז זה נגמר פה. עכשיו למה? מה הסמכות? איך זה, איך, מה גרם לסמכות הזאת? כן, השתלשלות הדורות, המסירה מדור לדור. אז ברגע שאנשים מבינים למשל שגזירת גבינות זה גזירת חכמי המשנה, כן, המשנה בעבודה זרה, שאל רבי ישמעאל את רבי יהושע, מפני מה גזרו על גבינות הגויים? כן, רבי ישמעאל, נכון? אמר לו, מפני שהם מחקתם על דודיך, על דודיי, הם לוקחים את המשנה הזו, כן? ואז הרמב"ם כותב בפירוש, טוב, ששנה שלמה, כמו שהגמרא אומרת, לא מותאם הגזירה. זאת אומרת, כבר בזמן המשנה, לא נתנו טעם לגזירה, למה? החיים היו מציאותיים, כי עד היום זה היה מותר. אתה עכשיו מודיע בכל בתי הכנסיות, הודעה מטעם החכמים, שזה היו חכמי המשנה, הראשונים, הקדמונים, זה בזמן של רבי יהושע ורבי אליעזר, זה נהיה אחר החורבן. שגבינת גויים, לא משנה מה, אסורה. מה טעם? לא אומרים, עד שתתפשט הגזירה בין המון העם ואנשים, ואחרי שנה מגלים את טעם הגזירה. פה אתה יכול להביא דוגמה לציבור. שאפילו אחרי שנה לידו את הטעם של הגזירה, כי התלמוד לא מדבר על זה. אחר כך, אחרי כמה דורות יש מחלוקת, יש כמה דעות לזה, בגמרא שם, שש דעות. שמואל, רבי יהושע בן לוי, רב דבר אהבה, שש דעות, ניסו to find out, to figure out, מה הטעם של הגזירה. אז רבי יהושע בן לוי למשל אומר, הטעם משום מה, משום ניכור, משום גילוי, משום שמנחש ניכר. כן, זה רבי יהושע סובר שזה עיקר הטעם. ואז אתה מסביר להם, שאפילו לדעת רבן אותם, כן, לכאורה, יש פה מחלוקת עכשיו בין הפוסקים, אם בטל הטעם ובטל התקנה. עכשיו, אם זה דבר שנעשה במניין, כמו גזירת גבינה, כן, עכשיו, הסמכות של ההלכה, אם הייתה מתמשכת באותה דרגה של חכמי המשנה, אז אין לנו בעיה, כל בדין שהוא גדול במניין, כן, בחוכמה ובמניין, מה זה בחוכמה ובמניין, איך מודדים את החוכמה? אומר הרמב"ן, דבר פשוט, אני אף פעם בטור ילד לא הבנתי איך אפשר במניין אני יכול להבין, אבל בחוכמה, אומר, אם האב בית דין של הבית דין הנוכחי ידוע בחוכמתו יותר מהאב בית דין של הדור הקודם, שבטור אחד לאחד אפשר לדעת, אז אפשר לבטל את הגזירה. עדיין הסמכות זה אותה מסגרת של סמכות, אבל ברגע שהסמכות הזו נעלמה, זו הייתה גזירה לדורות, אי אפשר לבוא לפרק אותה. זאת אומרת שפה אתה רואה שהשתלשלות ההלכה זה לא כהתפתחות טבעית, זו הייתה התפתחות שהייתה מכוונת, זאת אומרת שהיה לה כללים, שזה סמכות של בית דין הגדול, או חכמי המשנה. אני מדבר על ישראל כבודו, לא, חלב ישראל זה סיפור אחר לגמרי. פה אתה יכול לפחות לסמוך, אני יודע שהרב עובדיה, הרב שלי, מחמיר בזה, אבל יש לך תפריט חדש שמעיד בעצמו, שבאמסטרדם הוא כך כותב, פה באמסטרדם הוא שתה, מדוע? הרבס כותב תשובה שהיא הבדל גדול. בחלב, שחלבו נוכרי שלו בפני ישראל זה רק חששה. הם לא גזרו את זה במניין. זה המציאות גורמת לך לחשוש שמש. זה כתוב במניין? אנחנו יודעים לראות, זה כתוב בחרך? לא, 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 מדי שככה, זה חששה. זה כל הראשונים כתבו ככה. למה לא במניין? כי לא כזו, לא הייתה סיבה לגזור. אלא הוא מקום שזה נמצא, שמש בעדרו היה טמאה, ובכדי להשלים הוא ישלים מחלב של חלב טמאה, אז חששו. לכן צריך שיהיה ישראל רואהו. מקום שאין, זה המחלוקת, מקום שאין חשש כלל, מקום שאין בהמת טמאה לא מצויה, או כמו של משה פיינשטיין טוען היום בארצות הברית, שכמה שהרשויות לא מרשות להערב חלב של בתמה, כמה שהחשש לא קיים... אבל זה בלי חדש ועלה, לפני כן... לא, יש עדויות במרוקו של 700 שנה לפני כן, שמקומו שלא חששו. אבל אם כל זה לא זה לא זו, אל תסביר. מה? בגמרא עצמאית. אבל זה לא גזירה, זה נזכר בגמרא, הרבה דברים נזכרו בגמרא, זה שום חששה. כתוב שמה יש בהמה טמאה. לא שגזרו, לא כתוב בשום גזירה. בגבינות כתוב, ממה גזרו על גבינות של גויים? אז יש פה חילוק בדבר שהוא חששה לדבר שהוא גזירה. אז פה, אם אתה איזה חששה והטעם כבר לא קיים, הרבה פוסקים מפורסמים, כמו הפרי חדש ועוד, התירו. אז טוב, אתה יכול לדע להגיד חכם אני אומר, מרן אלו, אם זה מצוי, הנה מה טוב, אם לא, אפשר מדי שאפשר לסמוך על זה, בלי שום ספק. אבל במקום שזה גזירה שגזרו במניין, ברגע שאנשים מודעים לסמכות של מוסרי ההלכה, אז מתבטא לדעתם, גמרנו, זה נכון, אתה צודק, קנה הגיונית, אתה אומר לו, אתה צודק. אבל בטל את העם, אפילו הכי לא בטל את הקנה, זה מסביר. אנשים מקבלים את זה. אנשים קיבלו סמכות ההלכה, קיבלו שהרמב"ם הוא הפוסק, קיבלו שמרן, מקבלים, אני לא יודע בדיוק מאיזה קהלים אתם, אבל ברגע שאתה מחנך אותם,
ואתה מבין שאתה זה לא הסמכות. אתה מוסר את הסמכות. אתה מצטט את הסמכות. אתה פועל לפי אותה סמכות. הסמכות נפסקה שם, חכמי המשנה זה נפסק. לא לזה המשך. סתם ידם דבר הרבה של סתם ידם זה גם גזירת חכמים. זה גזירה, זה אותה משניות שם. אותה משניות שם, פרק שני, זה שם, זה הגזירות שגזרו חכמים במניין. להמשכון, שמן גזרו, ורביעו בדין ראיתינו את השמן. כי לא התפשט, הגזרה לא התפשטה. אתה גם פה מראה את הפלקסיביליטי, את הגמישות בזמנו. אתה מראה את הנכונות של העם, אבל היה מקומות שזה היה קצת קיצוני, והייתה גמישות מצד גוזי הגזירות. בטרן הקנן זה גם לצד השם, כי גם לבטר שם. אם נתנו טעם לתקנה, נתנו טעם מפורש, אז בטל הטעם בטל התקנה. דום שלם כמו לטעות בגילים. לא, לא, גילים, כן, נכון, נכון. אז מה הם אחרונים? מחילה עם מישהו, אז מה הם אחרונים? אז גם מה הם אחרונים באמת, לפי הטעם של התוספות. כן, יש הרבה פוסקים שהטילו, וחכמי הצרפתים, התוספות הטילו את זה לגמרי, אין להם מה הם אחרונים. יש מרוקאים, אני אומר, הייתי פעם הלכתי לאכול, מה הם אחרונים חובה? אנחנו לא עושים מה הם אחרונים, הוא רע, והם לא עושים מה הם אחרונים, הם צועק עליי. אבל, זה נתון שלא קיים אצלכם בקהילות, אבל כל מי שהושפע על הקבלה, הקבלה נתנה טעמים שונים לגמרי להמון גזרות חכמים, והקבלים טענו שהחכמים נתנו טעמים גלויים שיכולים להתקבל בזה, אבל הטעם האמיתי הוא טעם סודי. ועכשיו, מה הם אחרונים? זה העניין של לתת חלק מסוים לצד השני, בכדי ליהנות מאותו דגים הם עושים? כן, כן, ודאי, גם טעם שער הקבלות זה כך משמע. כן, כן, כמו מה הם יכולים, באותו גדר. זה נתנו טעם של בריאות וזה, אבל יש טעמים אחרים.